שלום לכולם, מדבר ברק, מברק שירותי מחשוב. במדריכים הקודמים עסקנו בעריכת הפרופיל שלנו ובקביעת הגדרות הפרטיות שלה של חשבון המשתמש שלנו. כעת אנחנו קצת נלמד מה זה הקיר וקצת על החשבון עצמו שלנו. אז בואו נלמד כרגע, אני רוצה להראות לכם מה זה קיר. קיר זה למעשה דברים שאתם יכולים לשתף עליו, דברים ותכנים. למעשה כמו תמונה, למשל להעלות תמונה שלכם שנמצאת במחשב, לצלם תמונה במצלמת האינטרנט שלכם, ליצור אלבום תמונות. אפשר לשתף קישור למעשה גם, ללחוץ על קישור, למשל HTTP, www.computer-services.zxu.net וללחוץ צרף וללחוץ המשך. שימו לב, לחצתי שיתוף וכרגע יש לי פה קישור חדש. רואים שהצטרף על הלוח שלי, על הקיר שלי למעשה. אפשר ליצור סרטונים, לחצתי על הסרטונים, הקלט סרטון וידאו ממצלמת האינטרנט שלנו, להעלות סרטון מהכונן הקשיח ועוד. אפשר למעשה, לחצתי עכשיו F5 כדי ליצור רענון לדף. אפשר למעשה ליצור בקיר שלנו לא רק את התכנים הללו, אלא גם ממש לכתוב. למעשה אנחנו רוצים לכתוב תוכן על הקיר שלנו וללחוץ שיתוף. עכשיו שימו לב שכאשר אני לחץ עוד פעם תוכן על הקיר שלנו, רגע, תוכן על הקיר שלנו, הקיר שלנו, יש לי אפשרות פה גם לקבוע מי רשאי לצפות באותו תוכן, תמונה, וידאו, סרטון, טקסט וכדומה, ללחוץ על המשולש וממש לקבוע מי רשאי לצפות בתוכן של הקיר שלנו. אוקיי, כרגע אני אעבור לשלושת האפשרויות הללו. שימו לב שכאשר רשמתי הודעה, יש לי אפשרות לחברים שלי וגם לי ללחוץ על אהבתי. מה זה אהבתי? אהבתי את התוכן המפורסם. זה יכול להיות תוכן, תמונה, וידאו ועוד. וגם, למשל, אני לוחץ על אהבתי, ויש בן אדם אחד שאהב את זה. אתם רואים? אתה אוהב את זה. בן אדם, במידה ועוד בן אדם יאהב את התוכן שלי, אז יהיה מצורף פה עוד בן אדם שאהב את זה. אפשר גם להגיב, אפשר ללחוץ על הגב וממש להגיב למה שכתוב וללחוץ על הגב. שימו לב שכרגע אני רוצה לדבר איתכם על שלושת האפשרויות הללו וכדי שתבינו מה זה למעשה כל אפשרות. אוקיי, בקשות חברות. בקשת חברות, אנחנו יכולים למעשה לקבל בבקשת חברות מאנשים חיצוניים שחיפשו אותנו בפייסבוק. אז למשל אני לוחץ על הבקשה חברות ורואה למעשה שיש לי פה בקשת חברות אחת. אני יכול ללחוץ לא עכשיו ואני יכול ללחוץ אישור. פה נלחץ אישור, וברגע שאני לוחץ אישור היא רשאית לראות את הקיר שלי ובהתאם למה שהגדרתי כמובן במדיניות הפרטיות. בואו נסגור את זה. אם אני עכשיו אלחץ עוד פעם על זה ואני רוצה לראות את כל החברים שהגישו לי בקשות לחברות, אני יכולה להציג את כל החברים, ואז אני רואה כל מי שלמעשה רוצה להיות חבר בפייסבוק. עוד מעט, הנה. זה אם היו שולחים, אז זה מתמלא בשמות ואישורים. אוקיי, אז כרגע אני רוצה את האלמנט הבא, אני עכשיו אלחץ עוד פעם על בקשת חברות, והנה יש לי עוד ברורה שרוצה לברה שלי. אני יכול לכתוב אוסף חבר, אבל פה יש לי אפשרות שכתובה suggested by Angelica. זאת אומרת שאנג'ליקה בחרה לשלוח לי חברה שלה כדי שתהיה, היא מציעה לי למעשה חברה שלה כדי שתהיה חברה שלי. אני יכול להוסיף כחבר ואני יכול להתעלם. כרגע אני אעזוב את זה פנוי. קיבלת הודעות חדשות, שימו לב שיש פה אחד אדום והודעות. גם פה שימו לב שיש הודעות. שימו לב שכל מה שפה כמעט זה נמצא גם פה. שימו לב שחברים, הנה יש לי גם מספר אחד שהציע לי,
חברות, רואים, וגם מספר 1. אוקיי, אז למעשה יש לי גם הודעות, הודעה אחת. אז אני לוחץ על ההודעה, הודעות, ואני רואה הודעה אישית. אני לוחץ על ההודעה האישית, ואני רואה שלמעשה קיבלתי הודעה אישית. עכשיו, הנה, קיבלתי הודעה אישית. עכשיו, אני יכול ללחוץ פה. רואים? לחצתי על הקובייה הזאת, ואני יכול לרשום פה תגובה להודעה. תגובה להודעתך האישית, וללחוץ הגב. ברגע שאני לוחץ הגב, תקבל אותה בחורה, היא תקבל גם כאן, היא תקבל אדום, חץ אדום כזה, עם מספר 1, שקיבלה הודעה אחת. במידה וזה רק ממני, אם זהו מאוד אנשים, אז היא ירשם מספר לחילופין אחר. גבוה יותר או נמוך. התראות. התראות, יש לנו אפשרות לקבל התראות לדברים שאנחנו מפרסמים, תכנים וכדומה. אז בואו נלחץ, יש לי אישית שתי התראות. בואו נלחץ על שתי התראות. זוכרים שכאשר דיברנו על אהבתי, אז פרסמתי משהו בפרופיל שאותה משתמשת, וכרגע היא כתבה שהיא אהבה את הפרסום שלי על הקיר שלה. אני יכול לפרסם גם על הקיר שלה דברים, לא רק על הקיר שלי. כמובן שאם היא הסכימה לכך שחברים שלה ירשמו על הקיר שלה. וגם שימו לב שקיבלתי שתי התראות, אחת שהיא אהבה את הפרסום בקיר שלה, שפרסמתי, ושתיים, היא גם כתבה על הפרסום שפרסמתי. אני אלחץ בבקשה על הפרסום, על התגובה, והיא כתבה לי, ברק, אני אהבתי, יש לך רעיונות מדהימים. היא כתבה למעשה על הדבר שאני פרסמתי. רואים? אני פרסמתי אצלה ועל הקיר שלה. אם אני אלחץ על הפרופיל שלה, שימו לב, של אותה משתמשת, שימו לב שהקיר שלה הוא זה, ופרסמתי את תוכן זה, היא לחצה על אהבתי, ואתם רואים, אוהבים את זה, בן אדם אחד. אוקיי, זה עד כאן על יצירת הודעה חדשה וכדומה. אם אתם רוצים גם ליצור הודעות חדשות, אתם יכולים ללכת להודעות, ולהציג את כל ההודעות, ולמעשה ליצור את הודעות. תודה רבה.